היי, אני עידו, ויש לי עובדה מעניינת לשתף איתכם. אתם יודעים שיש בכל העולם 2.38 מיליארד נוצרים? זה כמעט שליש מאוכלוסיית העולם. כיצד הגענו למצב שבו הנצרות היא הדת הכי גדולה שיש? בכל זה ובעוד, המחקר שלי עוסק. אני כתבתי על פאולוס, במאפיינים האסכטולוגיים שבתפיסתו הפוליטית. מה כל זה אומר? פאולוס היה מבחירי שליחיו של ישו. שפעל במאה הראשונה לספירה, ובעצם הוא במידה רבה הזה שיצר את הנצרות, הגה אותה בתור דת עצמאית, כמו שאנחנו מכירים. אסכטולוגיה היא התחום שעוסק בכל הקשור לאחרית הימים. ופאולוס היה אדם שהוא מאוד אסכטולוגי, הוא האמין שיום הדין אפילו יבוא בימי חייו. המחקר שלי יוצא מנקודת הנחה שבכתיבה הדתית של פאולוס ישנו רובד פוליטי. שמושפע באופן ישיר מהתפיסה האסכטולוגית שלו. זה מתבטא בעיקר בשלוש השלכות שאני מצאתי וחקרתי. הראשונה, האוניברסליות, שבאה לידי ביטוי בתור שוויון כללי בין כל תושבי העולם. ובעצם זו גם הסיבה שהנצרות היא דת כל כך גדולה. המיסיון, האמרה של גויים לתוך הנצרות, היא משהו שפאולוס התחיל. וככה קיבלה הנצרות את האופי הזו של דת אוניברסלית. ההשלכה השנייה היא התממשות העתיד בהווה, שאומרת שאפילו שיום הדין עוד לא הגיע, המאמין יכול לחוש את ההשפעות שלו כבר היום. וההשלכה השלישית היא שלילת הפולחן היהודי, שאני הקבלתי אותה לאידיאולוגיה שהתפתחה מאוחר יותר במאה ה-19. אני מאמין שהמחקר שלי הוא חשוב. אני למדתי ממנו המון על נצרות ואפילו על יהדות. ואני חושב שהוא מסוגל לפתוח איזשהו צוהר לחקירה של האסכטולוגיה והנצרות בישראל. משהו שהוא אינו נפוץ במיוחד, לצערי. תודה רבה.